פה עם יובל, חברי היקר לצוות. אנחנו עכשיו בדרך לחלץ את האוטו של בחור צעיר בשם פלג, שלשמחתנו הצליח לחלץ ולשרוד את המסיבה הנוראית שהייתה. אם אתם מצליחים לראות במרחק, כבר אנחנו מצליחים לראות את הרכב. נפגשנו עם אמא של פלג ועם פלג עצמו בצומת הורים, לקחנו ממנו את המפתח. אנחנו עכשיו באים להביא להם את האוטו. פלג עדיין לא מסוגל, לא יכול ולא רוצה להיכנס פה לשטחים, כנראה מאוד מאוד קשה לו. פלג, ואם יש לו? פלג, רגע האמת, האוטו שלך מחכה לך. תודה רבה. בוא נעשיתם את זה מהר. כן. תודה רבה. בבקשה. איך קוראים לך? תמנה. זאת תמנה. שלום. פלג. פלג החמוד. פלג הניצול. פלג הניצול, איזה כיף. אני כל כך שמח בשבילכם. לא יודע איך יצאתי משם, פלג. בפוקס. הרבה מזל. הרבה מזל, ותקשיב. מזל ותושייה גם. המון תושייה. אין לי ספק, דרך אגב, יש עוד כמה מכוניות שם. כן. זהו, לא נעורר בך את הזיכרון ואת הסיפור, אז בוא לאוטו. להפך, צריך כדי לטפל בטראומה. נכון. איזה כיף. אני רואה אותו. שרד. ותודה לג'קי. ג'קי, תודה רבה. תודה רבה לך. לג'קי, ותודה ליובל. מה זה? הרישיון של הרכב, יש שם תיק שחור, שמתי לך אותו לפני. כן. תודה רבה. תגיד, החלון, זה המשטרה שמה? יובל, אני רוצה שנעשה צילום. לא, אופר שמה. צילום, כן. אופר הוא אחים לנשק. נראה לי לזכות, לוודא שאין מישהו בפנים או משהו. ותודה רבה לכם. כן. תודה שהבאתם את המכונית. פלג, מה זה? היית ביטחון? לא, הייתי, היה לי מישהו מההבטחה שהיה איתי. אני הייתי ברמן. כמה חבר'ה הצלחת להבריח? שלושה, כאילו אני ועוד שניים. ספר בקצרה מה היה. תשמע, לא ידענו בכלל מה היה, אם היינו יודעים, אז היינו, הייתי אוסף עוד שבעה אנשים איתי ברכב, לא היה לנו מושג. אז נסענו, אתה יודע, פשוט יצאנו כמה שיותר מהר מהשטח. אני בכלל חשבתי שהדבר הנכון לעשות זה להישכב על הרצפה, להיכנס למיגונית. בפועל זה לא, בפועל מזל שהקשבתי לחברים שאמרו לי בוא נתחפף מכאן, כי אחרת סביר להניח שהיינו... אבל הרבה רכבים שהתחפפו ירו בהם, איך אתה דווקא לקחת לכיוון אחר? יצאנו באמת, היה איזה שלב שבו המחבלים עדיין לא שלטו, כאילו הם שלטו בצעירים אבל הם לא הגיעו לאזור המסיבה, וזה היה בדיוק השלב הזה שאנחנו יצאנו מאזור המסיבה, עלינו לשטח והתחפפנו משם, ומי שיצא מוקדם יותר הספיק עוד לעלות לצעירים הראשיים, זה נורא. מי שיצא מאוחר יותר לא הצליח לעלות ולהגיע לשטחים בין רעים לאורים, לבארי, כל האזור הזה. באמת, נטו עניין של טיימינג נכון, עם מזל. אבל מהרגע שיצאתי מאוטו, מה עשית? הייתם רגל? ברחנו ברגל. לאן? איפה? לפטיש. פה למושב פטיש. לא ידענו מה קורה, לא ידענו מאיפה הם באים, כי הם כבר שלטו בצעירים. ושם כבר הבנו שאנחנו, אין לנו לאן להגיע, אנחנו לא יכולים לעלות לכביש כי אנחנו לא יודעים מה קורה. והתחלנו לשמוע יריות מהכיוון של המסיבה, ואתה מבין ש... שלא יודע מה קורה, אתה לא יודע כמה יש, איפה הם נמצאים, מה קורה איתם. מה עובר עלייך עם אלה? אני, למזלי, אני לא ידעתי, עד שהוא הגיע לפטיש, לא ידעתי בכלל, ידעתי שהוא נמצא במסיבה, לא ידעתי שהמסיבה ברעים, ואחרי שהבנתי שהמסיבה ברעים, לא ידעתי בכלל מה היה שם ברעים. ורק כשהוא הגיע לפטיש ושלחתי הודעה לחברות שלי ולמשפחה שהוא בסדר, שהוא בטוח, אז צלצלה אליי חברה ואמרה לי, תגידי, את השתגעת, מה, לא ידעת שהוא נמצא ברעים? ואמרתי לה, לא ידעתי. בדיעבד, אני כל כך שמחה שלא ידעתי, כי ביום חמישי היינו שם במקום, טבח, מה שהיה שם זה טבח, פשוט טבח. ועכשיו אני רק מקווה שיחזירו את החטופים, יחזירו את השבועים ויחזירו גם את הישאם א-סייד ואת אברה מנגיסטו ואת אורון שאול ואת הדר גולדין,
שיחזירו את כולם הביתה, כי כולם צריכים להיות כאן איתנו בבית. זה מה שצריך לעשות עכשיו.